אחד הסימנים המוזרים ביותר שיש בשולחן ערוך, הוא הסימן האומר, בחול המועד יש מלאכות אסורות ויש מלאכות מותרות. זה הכל. זה לא סעיף, זה סימן. בעל סעיף אחד, הציטוט לא מדויק, אבל זה מה שכתוב בו. מה קיומו של סעיף כזה, של סימן כזה, מבטא? הוא מבטא שחול המועד מבחינה למדנית, מבחינה הלכתית, הוא אחד הנושאים המרתקים ביותר, ויום אחד יבוא ונלמד מסכת מועד קטן בישיבה. ואז נראה שלא בדיוק ברור אטום מה אסור לעשות בחול המועד, כי זה לא בדיוק שבת, וזה לא, זה מה, איך נקבע, לא יום טוב, כלומר איך נקבע מה שאסור, ואיך נקבעים גם ההיתרים. המשנה ברורה מתחיל בכך שיש חמישה היתרים, דבר עבד, מי שאין לו מה שיוכל, לצורך המועד, לא, דבר שלא מלאכת אומן וכדומה. אבל איך כל זה נבנה? מה אסור? ומאיפה יונקים? ההיתרים. לא זו בלבד, אלא הגמרא אומרת, וכך אנחנו נוהגים גם בפסיקת ההלכה, שאתה לא יכול להקיש מנושא לנושא. כלומר, אם יש דברים מסוימים, נניח שמותר בקיבוס, זה לא אומרת שאותם סיבות הן סיבות המתירות כתיבה או כל דבר אחר. ואכן, הלכות חול המועד הם המורכבים ביותר והמסובכים ביותר. ובכל זאת, מה אנחנו לומדים מהם? מה שאנחנו לומדים מהם ביסודו של דבר הוא החשיבות העליונה לכונן את חול המועד כמועד. ולא לכוון את מלאכתנו למועד. זה לא הזמן להשלים עבודות סמינריוניות. גם אם הקלדה במחשב איננה מוגדרת ככתיבה. זה לא הזמן לסדר את הבית, גם אם סידור וארגון הבית הוא לא מלאכה כלשהי. למועד צריך להתכוונן. אמנם זהו חול המועד, כלומר, זה לא איסור מלאכה כשאנחנו מכירים בשבת וביום טוב, אך מאידך גיסא זו בהחלט תקופה מופלאה, שבה אנחנו נמצאים במועד אחד גדול, ואנחנו צריכים לעשות את מה שצריך לעשות במועד. מחדש, לאסוף את עצמנו, לאסוף את המשפחה, לאסוף את הווייתנו החברתית, אל הקודש, אל המועד, אל התכונה הגדולה של השבוע המקודש הזה, שבסופו של דבר, בראשיתו יש יום אסור במלאכה, בסופו יש יום אסור במלאכה, ובאמצע יש קודש גדול שהוא שילוב מופלא של חול ומועד ביחד. זהו האתגר שעומד בפנינו, וגם מבחינה הלכתית, ועוד יותר מבחינה רוחנית, שבוע של חג. חג שמח.